יום אחד הבעל שם טוב התחיל לברך איזה יהודי. אותו יהודי אמר לו, כבוד הרב, אני לא צריך את הברכה שלך. ברוך השם, יש לי הכל, יש לי הרבה כסף, יש לי עסקים בכמה ערים. שמור את הברכה שלך למישהו אחר. הבעל שם טוב אמר לו, אין בעיה, רק יש לי מכתב, אתה תוכל להעביר אותו למישהו? אמר לו, אין בעיה. כתב מכתב, שם אותו במעטפה ונתן לאותו יהודי. אותו יהודי שם אותו בכיס ושכח מהכתב הזה, לא התייחס אליו. עם השנים אותו יהודי נפל מנכסיו, אשתו נפטרה, הילדים שלו התנכרו לו, הוא הגיע למצב אחרי 20 שנה שהוא ממש פושט יד. הוא כבר הגיע למצב שהוא מחפש מה למכור. יום אחד הוא ראה את הג'קט שלו, אמר אולי אני אמכור את הג'קט, התחיל לחפש, הוא מוצא בכיס את המכתב. מכתב. על המכתב כתוב לכבוד מוניאק רובינשטיין, ראש קהילת קרקוב. אותו אחד אמר, יש לי מכתב, זה כבר הבעל שם טוב, 15 שנה קודם נפטר מן העולם. הוא נסע לעיר הגדולה קרקוב, הוא אומר, אולי זה הישועה שלי. מגיע שם לבית כנסת הגדול, בדיוק היה בחירות לראש הקהילה, והוא מגיע שם לגבאי ואומר לו, יש לי מכתב מהבעל שם טוב למר מוניאק רובינשטיין, ראש הקהילה. אותו גבאי אמר, אין פה ראש קהילה מוניאק רובינשטיין, אבל בדיוק יש בחירות עכשיו. ואז מגיע הדובר ואומר לו, ברוך השם, נבחר ראש קהילה חדש, מוניאק רובינשטיין. מסתכל על המכתב, אומר לו, אדון מוניאק רובינשטיין, יש לך מכתב פה מהבעל שם טוב בכבודו בעצמו. אמר אותו רובינשטיין, איך יכול להיות? הוא נפטר לפני 15 שנה. הוא פותח את המכתב, כתוב בפנים האדם שעומד מולך, היה לו פעם הרבה נכסים, והיה נשוי, והיה לו ילדים טובים. היום אין לו כלום, הוא נפל מנכסיו. אני מבקש ממך, בתור ראש קהילה, שתבקש תרומות מכל הקהילה שלך ותיתנו לאדם הזה הלוואה. ואני מבטיח לך שאותו אדם יעמוד על הרגליים, יחזור לעצמו, יחזור לנכסיו ויחזיר לכם את כל הכסף עד הגרוש האחרון. ושתבין שהמכתב הזה הוא אמיתי, אני אומר לך מזל טוב על הבן החדש שנולד לך. אחרי 5 דקות צועקים לו, אדון רובינשטיין, מזל טוב, נולד לך בן. וואו. חזק וברוך.